ברוכים הבאים ליום השלישי לשבוע שבו אני חוצה את אירופה בעזרת 10 אגורות כדי לחזור לישראל. אז לפני יומיים הייתי בלונדון עם 10 אגורות שלא שוות שום דבר, ואתמול הגעתי לאמסטרדם. והיום בערב אני צריך להמשיך אל היעד הבא במסע שלי. כרגע יש לי 9.35 יורו והכרטיס ליעד הבא שלי עולה 27 יורו. וזה אומר שהיום אני צריך לעבוד עוד בשביל להרוויח עוד כסף. אתמול קניתי פה באחת החנויות שפריצר של מים ומנגב חלונות, ועכשיו אני צריך למצוא עוד עסקים כדי שאני אוכל לנקות להם. ואם זה לא יצליח, אני צריך לחשוב על עוד רעיון אחר שיעזור לי להשיג עוד כמעט 25 יורו. ועכשיו בואו נצא לדרך. טוב, אז בינתיים שאני מחפש פה עוד עסקים ללכת אליהם, אני יכול לספר לכם שאתמול באכסניה שהייתי בה, אחד מהאנשים שהיו שם הביא לי עוגיה, אבל שמרתי אותה להיום בבוקר כדי שיהיה לי מה לאכול. עוגיית אמסטרדם, אומרים שהיא אחת הטעימות, אז אני עכשיו הולך לטעום אותה. וואו, זה קריספי כזה. תראו, יש פה ברווזים. טוב, עכשיו אני צריך להמשיך לחפש פה עוד מקומות שאני אוכל להציע להם את השירות ניקיון שלי. In Windows for businesses, and I want to pass if I can clear the windows. We have already. Yeah, thank you. טוב, נכנס פה לעוד איזה חנות. Excuse me, clean windows for businesses, and I wanted to ask if I can clean your window. If you want, you can clean my window. Yeah. How much does it cost? How much can you pay? Well, normally it's about 14 euros per window. Can do this one? This one? Yeah. Okay, let's do it. Thank you. טוב, אז האישה הסכימה שאני אנקה את החלון בתמורה ל-14 יורו. זאת כן הצעה משתלמת, בגלל שאז אני אוכל לקנות את הכרטיס ליעד הבא שלי. ווואי, האמת שהחלון פה די מלוכלך, אז בואו נתחיל. אנשים פה מסתכלים עליי, והם נראה לי לא מבינים לעצמם מה ילד כמוני מנקה פה חלון ומצלם את זה גם. נראה לי שסיימתי. Hello, I finished. Did you clean well? Okay. What do you think? Yes, I think it's clean. Thank you very much. So 14 euros? Thank you. What is your name? Renee. Renee? Thank you. Bye. אני רוצה להגיד איזה money, אבל זה לא היה איזי בכלל. טוב, בואו נמשיך לחנות הבאה. Hello. I'm cleaning windows for businesses, and I wanted to ask if I can... Okay, it's okay. Thank you. טוב, בואו נחפש עוד חנות. Hi. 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 I'm cleaning windows for businesses, and I wanted to ask if I can clean your window here. My window? Yeah. You want to clean it? Yeah. Okay. Even kijken. Yeah. How much we can do it? 10 euros, is it okay for you? Yeah, that's fine. Is that a good job? Yeah. Yeah? Thank you. Okay. טוב, העסק הבא שאנחנו ננקה, האמת שאני כבר בעייף, אנחנו נראה לי נלך לאכול אחרי זה. ובזמן שאני מנקה, זה הרגע שלכם להירשם לערוץ, כי רק 6% מכם רשומים. גם בדיוק הגענו ל1000 סאבים, אז תודה רבה לכולם. זאת רק לחיצת כפתור, אז בבקשה תירשמו לערוץ. טוב, עכשיו אחרי שסיימתי, אני אלך לבקש ממנה את התשלום על העבודה שלי. Hello. Hey, hi. I forgot to ask, what is your name? My name is Bernadette. Oh, okay. Bernadette. So you finished I finished, what do you think? I think it's, yeah, wow. Great, cool. Thank you. Very nice. Now, then I give you a little bit extra because you've done so well. Extra? Yeah. Oh. I said 10, but we give you 15. Thank you so Okay? much. Yeah, of course. Thank you. Okay. Thank you guys. Bye. Okay. וואו. עכשיו יש לנו 38.35 יורו. חוץ מלקנות כרטיס ליעד הבא, יש לי רעיון די מגניב שאנחנו יכולים לעשות איתם. אז שימו לב לדבר הבא שאני הולך לעשות. טוב, אז בגלל שאנחנו כל הזמן רואים באמסטרדם מלא אנשים הולכים עם אופניים, אני חושב שגם אני צריך להסתיר אופניים ולראות קצת את העיר. אז בואו נראה, ראיתי פה איזה מקום זול. Hello. Hello, good afternoon, sir. Thank you. I want to rent a bike. Yes, of course. For 2.5 hours. Yes. How much it will be? For you, 5 euro. 5 euro? Yes, 5 euro. I can make a deal for you. Okay, we can do it. Yes, of course. Yeah. Give me 1 second. Okay. Perfect. Thank you. You want the normal handbrake bike, yes? Okay, yeah. Let me check. Give me your best bike. Of course, the fastest one, yeah? Yeah. Take a look. We have bikes there. Yeah, I can see. You can film this as well. כבר תשמעו, כמות אופניים פה חולנית. אני יכול להגיד לכם שרוב האופניים שראיתי פה ברחובות הם פשוט לא קשורים לכלום ואפשר פשוט לקחת אותם, אבל כמובן שאני בן אדם הגון, אז לא נורא, זה רק 5 יורו ואני הולך ליהנות מהעיר. I should show you the locks of the bike, yeah? Just in case. Okay, okay. You want to leave your bike, you have to use both locks, yeah? You Okay. have 2 locks per bike. Oh, I also have a chain. Yes. Okay. Turn the key, you leave the key in here while cycling. Okay, thank you. I can leave my bag at your place? Yes. Are you going to cycle with the camera? I will try. I think we're good, yeah. Yeah? Is it good? Yeah, it's fine, it's fine. Okay, let's do it. I take your bag and you can go, yeah? Okay, yeah, thank you. טוב, קצת הדרך. פעם ראשונה שאני נוסע באופניים בכביש, חוץ מיום כיפור לפני 3 שנים. בשוק שאני בכלל זוכר איך רוכבים. איזה שוק. וואי, מלא אנשים. תראו דנקין דונלד. אומייגד, כמעט נפלתי. טוב, אני הבנתי שיש באמסטרדם איזה פארק שמלא בפלמינגואים שאליו אני רוצה ללכת. יש לי פעמון. תראו, קח אותי הרגע. בואו אותם קצת ימין.
אוי, איזה קור, איזה קור. תקשיבו, אתם לא מבינים מה אמסטרדם, זאת אחת הארצות הקרות. גם אין פה שמש, אני לא יודע למה. סורי. אומייגאד, כמעט תחזיקו משהו. חבר'ה, אנשים נראה לי מבינים שאני אתאר שזאת הפעם הראשונה שלי באופניים. כשהתחלתי לחשוב שאני הרוכב הכי מטורף באמסטרדם, כישורי הרכיבה שלי ירדו מהפסים. ומשם זה רק יידרדר. חבר'ה, אני לא חושב שאנשים אוהבים אותי פה באמסטרדם, כי הם צועקים עליי והם מקללים אותי. אבל לא נורא, ככה זה גם בישראל למען האמת. סתם, אני צוחק. אז כרגע יש לי 33.35 יורו, ואתם עוד רגע תראו מה אני הולך לעשות איתם כשנגיע לפארק של הפלמינגואים. You know where is the flamingo park? Flamingo what? Flamingo park. The park? The zoo. You have to keep going this way. אוקיי, thank you. טוב, הוא אומר לי לעקוב אחריו. אחי, הם עושים פה סימנים מוזרים עם הידיים. אני עוקב אחרי הבחור הזה. מקווה שהוא לא חוטף אותי. Going straight. אוקיי. And it's on your left. Where the tram is, a bit farther on the left, which is there. אוקיי, thank you, man. No problem. הבנתי מה זה סימונים עם הידיים. אוקיי. אם אני לוקח ימינה, אני צריך לעשות ככה, אם אני לוקח שמאלה, אני עושה ככה. זה יענו כמו איתות ברכב, רק שזה באופניים. אחי, הרכב הזה עוד רגע הוריד אותי. אוקיי, אז אם אני לוקח ימינה יד ימין, אם אני לוקח שמאלה יד שמאל. זה לא אמור להיות קשה. אני כל כך הרבה פלמינגואים. הם חייבים לראות את זה רגע. אוקיי, אני צריך איכשהו לעבור פה. אתם עכשיו תראו את זה. טוב, אז הגעתי לפארק של הפלמינגואים, ובכניסה כתוב שאסור להכניס אופניים. אז הייתי צריך לקשור אותם. זה היה קשה, אבל עכשיו אני יכול להיכנס וליהנות מהנוף של הפלמינגואים כמובן. וואו. תראו את זה. תראו את כל הפלמינגואים האלה, אפשר ממש להגיד שיש לי צבא. סתם לא אפשר, אבל תחשבו שאם כל הפלמינגו פה היה יורו בערך באתגר שלי, מזמן כבר הייתי חוזר לארץ. סתם, אני זורק טוב. בוא נחקור פה את האזור עוד קצת. האמת זה היה אחד מהמקומות הכי יפים שראיתי בטיול הזה. ועכשיו הגיע הזמן להזמין את הכרטיסים. טוב, אז ממש טיילתי פה קצת בפארק, באמת פארק מעד יפה, אני לא יודע, כאילו הכניסה אליו עולה כסף, לא בדקתי כמה אפילו, כי זה לא מעניין כרגע. יש לי 33.35 יורו, והכרטיס נסיעה ליעד הבא עולה 27.36 יורו. זה הרבה, אבל יש לי מספיק ואני צריך להמשיך ליעד הבא היום בערב. עכשיו אני הולך להזמין את זה, יש לי כרטיס ליעד הבא. ביום בלילה אנחנו הולכים לנסוע אליו. נראה לי שעכשיו נלך לאכול ארוחת צהריים, כי אני די רעב, ואני נמצא פה איזה חנות קרובה, ובטח איזה מקדונלדס, ואנחנו נאכל שם. בואו נצא לדרך. טוב, הנה הגעתי פה למקדונלדס, עכשיו אני צריך להיכנס לקנות אוכל. Where is entry? Number 84. אוקיי, טוב, אז כרגע יש לנו 2.14 יורו, והפעם אני הולך לאכול המבורגר ולא נגט. המבורגר זה קטן מאוד שלא חשבתי שהוא יהיה. תראו, זה יותר קטן מהיד שלי. לפחות סוף סוף אני אוכל אוכל נורמלי. טוב, אז האוטובוס שלי ליעד הבא יוצא בערך בעוד שעתיים, ומפה אני יוצא אליו. ועוד משהו מטורף שגיליתי זה שאם אני מחזיר לקופה את הכוס, אני מקבל יורו בחזרה. אז המזל הוא ששמרתי את הכוס היום הקודם, ואני הולך בסוף הארוחה לקבל עוד 2 יורו בחזרה. אחר כשאני מגיע ליעד הבא, אני חייב לחרוש ולהשיג עוד הרבה כסף, כי אני ממש בזמן הקרוב צריך לקנות את הכרטיס טיסה לישראל. עכשיו אחרי שסיימתי את הארוחה, אני הולך להחזיר להם את 2 כוסות, באמת מזל ששמרתי את הכוס מאתמול. ואז אנחנו נלך לאוטובוס שייקח אותנו ליעד הבא. Excuse me, do I get any refund on the cup? Yes, can I say in the light? Not so. Hello, the cup. Only one. Okay, why not this one? This one is free, not 1 euro. This how much? This one is free. Oh, okay. Thank you. טוב, אז החזרתי לו את הכוס, הוא הביא לי יורו אחד, וזה אומר שעכשיו יש לי 3.14 יורו. תדעו שאת הכוס השנייה, שאלתי אותו למה הוא לא הביא לי גם עליה, והוא פשוט אמר לי שהיא בחינם. וכשביקשתי אותה בחזרה, הוא אמר לי לא, אתה לא תיקח את הכוס הזאת הביתה היום. אבל לא נורא. עכשיו נלך לאוטובוס שיקח אותי ליעד הבא, אני אסכם לכם את היום שם. טוב, אז חבר'ה, הנה הסתיים לו היום השלישי באמסטרדם, ממש בעוד כמה שעות, אנחנו ביעד הבא. האוטובוס תכף יוצא, אז אני חייב לעשות את זה מהר. אם עדיין לא צפיתם בפרקים הקודמים של הסדרה, לכו תצפו כדי להבין איך הגעתי לפה בכלל. אני מאוד אשמח אם תעקבו אחריי באינסטגרם, יש שם highlight עם כל המקומות שהגעתי אליהם במסע, גם המקומות שעדיין לא ראיתם ועדיין לא עלו. אז אם אתם רוצים לדעת מה היעד הבא, לכו תעקבו באינסטגרם. תרשמו לערוץ, כי אני באמת קורע את עצמי בשביל לעשות את הסדרת סרטונים הזאת. תנו לייק לסרטון, ואנחנו נתראה בפרק הבא שעולה ביום שני הבא, בשעה 2. יאללה ביי.